שלום, אנחנו בסרטון קלאש רויאל. לא חשבתי שאני אעשה סרטון קלאש רויאל, אבל כן. טוב, לא זוכר הכי את השמות, אבל זה, אני איך אומרים את זה? אני באמת, מה כזה גרוע. אני ב-2600 גביעים, אתם מבינים? אתם רואים את הרמה? כן? אני לא יודע אם זה הדברים הכי טובים לשים. זה כל כך גרוע. אני לא יודע אם זה הדברים הכי טובים לשים בזה. אחר כך, אחרי המשחק הזה, תגידו לי איזה דברים כדאי לשים. ואם אתם בכלל רוצים שאני אעשה קלאש רויאל, גם אני רוצה שתגידו לי את זה, כי אולי זה יהיה כיף, או לא, אני רוצה לעשות סדרה כזה שאני עולה איתכם, ותגידו לי אם הדברים שלי טובים, או תתנו לי סוד, כי בטוח יש לכם איזה הרבה יותר גבוהים ממני וזה. טוב, אז רציתי להגיד, החלק הזה כבר יחסית משעמם, ניסחתי, זה לא כזה משהו מיוחד. עכשיו אני פשוט אני פשוט אעביר אתכם לרגע המעניין. אני רוצה להראות לכם את הדברים שלי, ואם אתם אומרים לי משהו לשנות, וגם יהיה פתיחת תיבות מעניינת יחסית. טוב, אז הנה, ניסחתי, עכשיו אני פשוט מתחיל, ואתם תשמעו כבר את הרגיל. רגע, סוף, מה סוף? צריכתי כל הזה כמה משחקים. שחקן חדש! וואי, אני יודע שהוא שחקן טוב, נכון? שחקן טוב, נכון? רגע, חכו איתי. טוב, אני אשדרג אותו, וזמן שדרוג. רגע, כמה יש לי כאלה? 15, אחי, זה הסרטון הכי טוב, איזה מזל שעשיתי את הסרטון הזה עכשיו. טוב, מוכנים לפתיחת תיבה? זה מיוחד, אמין שיצא משהו טוב, תקבעו איתי בבקשה, תקבעו איתי ביחד. אני מקווה ששומעים גם טוב, אמין. יאללה, מוכנים, אני מתחיל. 11, לא אכפת, לא מעניין. טוב, שחקן חדש. עוד דבר חדש. אני יודע מה זה הדברים האלה. רגע, אני מכיר. רגע, תנו לי רגע. אני ראיתי מלא סרטונים. אני לא מכיר. שם חרה. 3 שחקנים חדשים, תבינו. לא מעניין? GG, let's go. אני מוכן לספר אותו, יש לי יותר מדי כסף. רמה 10. טוב, אז תראו מה קיבלתי. אני אשפר אותו גם, אכפת. לא יודע אם כדאי לא לובש אותו, כאילו עכשיו. טוב, זה זורק סקלטונים, כאילו, פוססים לו את 3, לא, כן. זה, ואז הוא זורק סקלטונים, כן. קרה הרבה. והנה, מה זה עושה? שכחתי, סליחה. ואם צפיתם עד לפה, אז בבקשה תיתנו לייק וסאב, זה מאוד יעזור לי ונמשיך. שכחתי. אני לא יודע. וואו, מגניב, לא? זה נראה טוב, זה מוסי 4. טוב. והנה, let's go. וואו, עשיתי אותם. הייתי רוצה, כן, הם ממש טובים. טוב, אז עכשיו אני אראה לכם את הדברים שלי. רגע, תנו לי קצת. זה מה שאני אעשה. אז תראו, זה הדברים שלי לבינתיים. 3.9 כאילו זה סתם שפרתי אותו לאיזה זמן. יחזיק לא יודע כמה זמן, יחזיק. אז הוא רמה 10 בינתיים. הכל אצלי דווקא רמה טובה. אז תגידו לי מה לשים. אתם ראיתם את הדמות החדשות, אני אראה לכם עכשיו כזה ככה, את הדמות, ותגידו לי מה כדאי לשים. תשלחו לי אבל את השמות כאילו, אתם יודעים כאילו איך עושים את זה. זה יעזור, אני רוצה להשתפר בקלאש רויאל, וכן, הנה הדמות החדשות. על זה, אני חושבת שכדאי לשים אותו, לא? כאילו, אני יודע שדמות טובה, נראה לי. אז כן, אני ברמה הזאתי, ועד אז, ביי.